שמענו שסיימו לבנות את המבנה ההיברידי, אז היינו חייבות לחזור לראות. מסקרה ראשונית, המבנה מאוד מזמין, הכניסה מאוד חלקה. נראה שחידשו את החצר שהייתה פה, הוסיפו מגורים ומסחר. עכשיו אנחנו מוכנים לצלול לקישקע של המבנה. שמענו שיש עלייה לגג של המבנה, אז עלינו למעלה. זה סתם נראה מהיר, אבל לקח לנו שעות. הגענו, איך נפתח? אפשר לראות את כל המבנה מהלמעלה שלו ועד הלמטה שלו. זה כאילו לכל אחד יש את החצר הפרטית שלו והחצר המרכזית של כולם. רגע, נראה לי פספסנו משהו. שלום לך. מזל שהמרפסות פה הן בקונספט של רואה ואינו נראה. אם העלייה הקודמת לא הספיקה, אז דניאל הכריחה אותי לעלות על עוד גג. אפשר לראות שהבניין מקשר בין הבניינים הנמוכים, בניינים הקצת יותר גבוהים. בחזית הדרומי, מבנה בסגנון פרמטרי, צומח מהקרקע ומשלב בתוכו שימור. גם פה בדקנו מה קורה בקו העין של הבן אדם. הנה יש פה מעבר. סוף סוף יש פה בית קפה קטן. אז חנויות, כניסה דיירים. הנה החזית לשימור. אז כמובן שנכנסנו לראות מה עשו שם. אוקיי, נראה כמו מרכז מבקרים כזה. אומייגאד, יש פה חיות. מסתבר שזה חווה טיפולית. הנה החצר המרכזית. טוב, זה מקום ממש מגניב ויש פה חיות חווה. כמובן הבטחתי להם שתבואו כולם. המשכנו ללכת לאורך הבלוק. להיכנס מהכניסה האחורית. מגניב, הנה החיות. חיות. מה זה? זה חצרות פנימיות כאלה, מרכז למטופלים עם חיות. גם מפה יש להם יציאה לחצר של כולם. ובחזית המזרחית, שומרת על הסגנון במלואו. גם פה הבניין צומח מהקרקע ויש מעבר מתחת. אם כל ההורים פה מבינים שיש פה גן ילדים, וכל הורה טוב מוצא קפה טוב, ועוד לובי מגורים. אז הלכנו אחרי איש זר עם כלב, לראות את הקישקע של החצר הפנימית. הנה החצר של הילדים. טוב, מה? לכל פונקציה יש פה עוד חצר פנימית, והגענו לחצר הראשית. טוב, בקיצור הכל משתלב פה, ומה שבטוח זה שבסוף תמיד חוזרים לחצר הפנימית. אז אפשר להגיד שזה בעצם חצר היברידית? אולי כדאי לציין שהסגנון הפרמטרי פה הוא סגנון ופל סטרוקטורה, שיטה שמאפשרת חללים מאובררים יותר ויציבים יותר. אנחנו היינו ארכיטקטס. תודה שהייתם איתנו.